שלום, ברוכים מאוד פרק של זריקה של חסידות, הפעם פרשת חוקת. 40 שנה בני ישראל צעדו במדבר, ולאורך כל 40 שנה שהיינו במדבר, ליווה אותנו שתי דברים מיוחדים. קודם כל זה מה שנקרא באר מים ניסית, שממנה שתינו כל הזמן. והיא ליוותה אותנו בזכות של מרים. כשמתה מרים במלאד הארץ, אז משה היכה בסלע, ואחר היכה בסלע ויצא מים. וכאילו, הוא המשיך את הבערה של מרים, בצורה טיפה, בצורה צלע, אבל שוב פעם נפטר אותנו הבער. עוד משהו שליווה אותנו במשך 40 שנה זה ענני שמיה, ענני כבוד שליוונו את בני ישראל, 7 במספר. ענני כבוד האלו היו מיוחדים, כי אחד זה כמובן שימש לנו לצל, השנייה ממש חיפשו וגייצו את הבגדים, ככה שבגדיהם לא בלו. עוד ענן אחד היה בשביל, היה כמו מסוע כזה, שהם לא היו צריכים להתאמץ ללכת במדבר 40 שנה, אפשר לחשוב, כאילו בורחים במדבר וקשה, זה נכון, זה ללכת במדבר זה קשה, אבל שבני ישראל היו במדבר עליהם את השבע עננים האלו שליוו אותם, והם אפילו עמדו על העננים, והעננים היו כמו דרגנועית או מסועית כזאת שנוסעים איתם. העננים כמובן באו בזכות אהרון, בערה של מרים, בזכות מרים, והעננים בזכות אהרון. כשאהרון נפטר, נעלמו העננים. ואז שוב פעם, כמו במקרה מרים, משה התפלל, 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 וחזרו העננים. אז התהליך הזה קצת תמוע, רבי שואל אמר כרגע, זה תהליך טיפה תמוע. למה מלכתחילה אז לא הביאו, משה לא הביא את העננים ומרים לא הביא את העננים, את המים, אלא משה, אם בסוף התהליך גם משה יכול להביא את המים, אז למה זה נקרא ענני כבוד על שם אהרון והמים על שם בערה של מרים? כי הקדוש אומר ככה, התחילת ההסבר הוא כזה, קודם כל מגיע להם, למרים מגיע, למה מגיע לה? מידה כן נגיד מידה, היא חיכתה למשה ליד הנהר, נכון? היא ראתה, היא חיכתה שם, מסתכלה, חיכתה לראות ליד הנהר, ליד המים שבאמת משו את משה. בשביל זה היא זכתה שיקראו בערה של מרים, וגם אהרון, האלוקים כמובן גמל לו, מידה כנגד מינה, בזכות הפעולות שלו, אהרון מה הוא היה עושה? בנושא השלום, הוא היה אי שלום, פייסנות, הוא יישב סכסוכים, וזה מה שהוא עשה, וגישר על מחלוקות בין אדם לחברו. בזכות פעולות הזה, זכו בני ישראל העננים שהקיפו את כולם יחדיו. כזה, זה ייחוד, העננים האלו, השבע העננים האלו הקיפו את כל בני ישראל מאשר. משום כך, באמת, למשה לא היה באמת יכולת מלכתחילה להביא, ולא היה לו גם את הרצון אולי, ואת היכולת, אמרו, את היכולת, להביא את הדברים האלו. לא היה במעשים שלו עילה מספקת לספק כמו עניין של בערה של מרים. אבל כשפסקו הבער והעננים, הביא אותם משה בכוחות עצמו. הוא שינה את סדר עבודתו, את התפקידים שהוליד לו אלוקים בחייו, כדי להביא שוב לעם את הבער ואת העננים. ואומר הרבי, זוהי מנהיגות. משה היה מנהיג אמיתי, שראה את העם, הוא בדק את הצרכים שלו ללא הרף, הוא היה עם יד על הדופק. הוא עשה כל שביכולתו כדי להביא לעם את הדרוש לו בכל רגע. גם אם הדברים לא היו שייכים לתחום שלו, הוא באמת בדק וראה, בוא נה, לא שייך אומר לתחום שלי, אני לא מים, זה לא התחום שלי, אני לא שר המשקיעים פה. אבל בכל אופן, הוא דאג לעם ואומר, בוא נה, צריך מים לעם, יאללה, בוא נספק לעם מים, והוא מתפלל. ולמרות שדברים לא היו שייכים לתחומו באופן ברור או זמינים, הוא מסע הרבה מעצמו ומחייב הפרטיים כדי להביא להרחבתם. בקיצור אומר הרבי, עלינו ללמוד מאישיותו של משה ולצעוד ולו מעט בדרכיו, בעזרת השם.